ברוכים תהיו לשם, והשם יהיה עמכם תמיד בכל מקום ובכל זמן. אנחנו נמצאים פרשת היגש. כידוע שהשבוע ביום השישי אנחנו מתעלים תענית עשרה בטבת, שביום בו צר מלך בבל על ירושלים. ויש דבר מעניין, מרן הבית יוסף בהלכות תענית הביא בשם אורחות חיים וכתב שם שידוע שעשרה בטבת לחול בשבת. מאז שרבדה שמואל ורבדה תקנו לנו את הלוח, או יותר מדויק, רבי יהודה נשיאה, נכדו של רבנו הקדוש, הוא סידר לנו את הלוח וקבע לנו את קביעות השנים, אז זה יוצא לעולם עשרה בטבת בשבת. מפני שאם היה יוצא בשבת, היו צריכים להתענות בו ואפילו בשבת. כך כתב מרן וסתם בדבריו. והאמת שיש מקום להבין מה קרה. עשרה בטבת צריך לצום, אם יחול בשבת היינו צריכים לצום. הרי אפילו היום הכי קשה, תשעה באב, יום שריפת בית אלוהינו, שככה הפוסקים כל כך כתבו עליו דברים קשים, זה יום לא פשוט, יום שבו יראו חמישה דברים רעים את אבותינו. חל בשבת, מרן פורשת, אדם מעלה על שולחנו בשר ושותה יין כסעודת שלמה בשעתו, ודוחים את הצום ליום ראשון. אז למה עשרה בטבת צריך להיות בשבת? זו שאלה שדורשת הבנה מה המיוחד בעשרה בטבת. אם נתבונן רבותיי, יש פה לקח והסבר והבנה לנו לאורך כל הדרך, הן בחיים הכלליים של הציבור, הן בחיים הפרטיים של כל אדם ואדם, הן בבית שאדם מקים, הן בילדים שהוא מחנך, הן ביחסים בין אדם לחברו ובין איש לאשתו וכדומה. העניין הוא כך, אנחנו רואים לאורך כל הדרך שכל השי יש בפרשת יתרו, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבית ישראל, אתם ראיתם אשר עשה השם ועשה אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. עשו משה רבנו מתאר את כל הטובה שהשם יתברך עשה איתנו, והוא אומר בבקשה, כה תאמר לבית יעקב אלו הנשים, תגד בני ישראל אלו האנשים. מה קרה? למה צריך כל כך הרי ישראל יצאו ממצרים מראש, הם ידעו שתעבדון את האלוהים על ההר הזה, אז יצטרכו רק שלא יהיה כמו ערב פסח, בסדר, שתי כוסות. אז צריך להבין מה קרה פה, אלא ראשי שם במקום הרגיש בזה וכתב, מלמד שכל ההתחלות קשות. זאת אומרת, כשאדם בא להתחיל איזה דבר, יש שם קושי. מה, למה כל ההתחלות קשות? זה כן, כשאדם נגיד נולד לו בן בכור, אנחנו רואים שצריך לפדות אותו, מביא אותו אצל הכהן, אנחנו משתדלים לקחת כהן, שאנחנו יודעים שאבותיו ואבות אבותיו היו כהנים, ולא היה בהם במשפחה חלילה פיסול, כדי שלא יהיה בעיה עם הילד. מביאים אותו לכהן, פודה אותו, והכהן מברך עליו. מברך אותו גם כן, אחר כך בברכת כהנים. וכן הלאה, אדם נושא אישה. היום העולם נהיה הפוך, הולכים לחתונה ששהחתן יברך אותי.
בעוד שבאמת הכל הפוך. אנחנו הולכים לחתונה לברך את החתן. מתראה בברכת המזון, אמרנו לברך את החתן ואת הכלה. והרב חיי אדם, הרי התחילו בזה לא הספרדים, התחילו בזה אנשי אירופה. והרב חיי אדם שהם מסתומכים עליו, הוא כותב שהחתן והכלה ביום החתונה הלכו לזקנים, הלכו למבוגרים, הלכו לחכמים, שברכו אותם. זה לא פשוט, זה יום ראשון שהם מתחילים את החיים. אז הם זקוקים להרבה עזרה, הרבה תפילה, הרבה ברכה. ועוד ראינו את זה, עוד גמרא אומרת, למדנו מלבן, סבא שלנו לבן, עוד סבא כזה ועבדנו. סבא שלנו לבן אומר, אחותנו את היי לאלפי רבבה. בגלל זה רבקה הייתה עקרה, אחרת לבן היה בבא, היו הולכים אליו. אז מה קורה פה? כל התחלות קשות. אדם עובר דירה, אז הוא חושב שכמה הדירה עולה, הוא לא יודע שצריך להוציא עוד כמה כספים על שיפוצים, על תיקונים, על... כי הוא אומר, אם כבר, אז כבר. אז מוציאים כסף. ועד שמתאקלם, ועד שמכיר את השכנים ואת הסביבה, בפרט אם הוא מעיר אחרת, או מארץ אחרת, כל ההתחלות קשות, כן. כל התחלה קשה, צריך לדעת, להתחיל ברגל ימין. תראה ראש השנה. כמה הלכות, כמה מנהגים, מה כן עושים בראש השנה, מה לא. אין לך חוץ מפסח שיש שם עניין של חמץ, אבל חג שיש שם הלכות כל כך, מה אוכלים ומה לא אוכלים, כמו ראש השנה. לא אוכלים חמוץ, ולא אוכלים חריף, ולא אוכלים צבע שחור, ולא אוכלים, אני יודע, וכן זה הדרך, ואיסוף. ואם עושים בשתי הלילות, אם לעשות גם בשני הימים, את הסדר של האכילה, וכמה יהי רצון, על כל דבר ודבר מבקשים. למה? תחילת שנה. אני צריך להתחיל שנה ברגל ימין, בשמחה, באהבה, בלי מחלוקת, בפנים מהירות, שמחות. מוצאי שבת, כמה הלכות יש על מוצאי שבת? כמה תפילות? אנחנו היום חיים קלים יותר, חיים ככה, חיים אוטומטיים של פלסטיק הכל. אז גם פעם מוצאי שבת היה, יושבים, תשאל את כל עדות המזרח, איזה שעתיים בבית יושבים, קוראים רק פיוטים ותפילות ובקשות. ואני לא יודע למה היום לא מקיימים. ירושלמי מפורש שבמוצאי שבת לפני הבדלה אומר אלוקינו ואלוקי אבותינו, חודש עלינו את ששת ימי המעשה הבאים לקראתנו לשלום, חסוכים מכל חטא ופשע ומנוקים מכל עוון ואשמה ורשע, וחנונים חוכמה בינה ודעת מאיתך, מדובקים בתורה ובמצוות ומעשים טובים, ולא תעלה קנאתנו על לב אדם, ולא קנאת אדם תעלה על ליבנו, מלכנו ואלוהינו, תפתח לנו שערי שערי אהבה, הולך לפי א' ב', וואי, איזה בקשות. למה? התחלת שבוע, ראש חודש, ראש חודש יעלה ויבוא, וכתוב בהלכה שאם שכח, סימן לא טוב לו. אז כמה אדם צריך על כל התחלה? אנחנו רואים איפה שיש דבר שיש בו התחלה, צריך להשקיע שם, צריך להתפלל, צריך לתת צדקה. אדם נכנס לבית פעם ראשונה, עובר לגור, אפילו לא בית חדש. צריך ללמוד תחילת באור, איך כותב הרב חידה, לבית הזה. אז, ברוך אתה, אדוני, אלוהים מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. מחילה. תביא מים רותחים, תביא, מחילה. קח את זה. קח את זה, יש פה שיניים דרך ארץ. כן, מחילה.
אז זה בקיצור הדברים, אנחנו רואים שצריך, כמה צריך להוסיף, כמה צריך להתפלל. למה כל ההתחלות קשות? נכנס לבית חדש, תחילת בואו, לא אחרי שזה, אני מכיר עוד מכם, מקום אחד, לא אזכיר שם, שבנו אותו ושאלו אותי, אמרתי להם שצריך לפני שלנים בבית לעשות לימוד, בפרט בית חדש. גאון שדה חמד כתב באורך גדול על זה, בפרט בית חדש. כתב שהיו נוהגים לא נכנסים לבית עד שהיו מגדלים שם תרנגול ותרנגולת, ויטילו ביצים ויצאו אפרוחים, אחרי זה הולכים לגור שם. עד כדי כך. ובפרט אם זה בית חדש, בפרט קרקע חדשה, קרקע זה יותר חמור, כי החיצונים והמסתינים נלחמים. כמה תפילות יש על זה. תראה רבי יצחק אלפייה, כתב ספרו קונטרס היחיילי, שאדם בא לבנות בית, אפילו בא לראות אבן פינה. כמה תפילות, כמה לימודים. וכשבבית הכנסת עוד יותר, היום עשו את זה של כסף. אבל במקור אמרתי לכם, הרבה מנהגים היום השתפשו ונעלמו, התהפכו לגמרי. היום הולכים לקבר, למת, ללוויה, לא עליכם, לא בשביל ללוות את המת, לא בשביל כבודו, בשביל שהוא יתפלל עליו, המת, יתבקש עליו רחמים. אני פעם אחת, שמסלח לי, נסעתי באוטובוס, לפני שנים, נפטר הסטפלר, כמה שנים יש כבר? 40? יש בערך 40 שנה. נפטר הסטפלר, ישבו אחריי שניים, והיו מספרים זה לזה, אחד מספר לו את החוויה, איזה לוויה הייתה, כמה אנשים היו, איך המכוניות עמדו, מה המשטרה עשו, ואיך כל בני ברק נעמדה, וכולי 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 וכולי, סוף סיפר, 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 בהילה, שר כוחך, מזכיר למצוות. אז סיפר, ואחרי שגמר לספר, אמר לו, חברו, זה מספר לזה, וזה, חברו משיב לו, אני לא זכיתי להיות בהלוויה, אבל דאגתי לשלוח פתק. זאת אומרת, יצאתי ידי חובה, שלחתי מכתב לצדיק. האם הולכים ללוויה בשביל שהצדיק יגן עליי? אני הולך ללוויה בשביל לקיים מצוות עשה מהתורה, ובו תדבק. גמילות חסדים. שאנחנו צריכים, בפרט אם זה תמיד חכם, גדול בתורה, כולם חייבים לצאת. הגמרא אומרת, עד כנתינתה, כך נתינתה. כמו שקיבלנו את זה בהר סיני, 60 ריבו, צריכים לצאת עד 600 אלף, כדי לקיים מצווה של ליווי המת. אבל לכל אופן, תראו כמה הכל השתבש. אז היה עניין של דירה, אמרתי לו, תיזהר, אל תיכנס ללון עד שתעשה לימוד. לא חייב אחרי, לא, אני לא יכול להתאפגן, הוא אומר. עד שאנחנו נגור, ועד שאנחנו זה, וצריך להביא את הדודה ההיא ואת חמותו, ואחות של חמותו, וחמותו יש לה איזו שכנה שהיא צריכה גם כן לבוא, והיא גם זה, עושה חשבונו דקדוקי עניות, טוב, מה אכפת לך? אתה תעשה את הלימוד עכשיו. נכנסת לבית, לפני שאתה גר, לפני שאתה ישן, תלמד. היה מעשה, אני אגיד לכם, אחד בנה לו בית בלי עין הרע, כמה קומות, ברוך השם, והשם ישמור, תדעו, בלילה הראשונה שישן, לא קם. לא קם. זה לא פשוט. בפרט כאן בארץ ישראל, לא פשוט. תדעו, מי שיסתכל בכל הספרים שכתבו האחרונים שהיו כאן בארץ, במאה השנים האחרונות, אני לא הולך הרבה רחוק, מאה השנים האחרונות. תסתכל, היה רבי אהרון עזריאל, היה רבי אליהו מני, רבי ניסים עני, ועוד שבאו לגור בארץ. איך הם מתארים כמה סבל הם סבלו, כמה צרות הם עברו, הן מצד הבריאות, הן מצד השלטונות והמס,
הן מצד הערבים שמסביב, הן מצד כל... זה לא פשוט. תבוא לגור בארץ ישראל ולקחת בית בארץ ישראל, לא כל אחד זוכה לכך. אז צריך הרבה תפילה וישועה. תראה, רבנו אברהם אזולאי, בהיותו בעלותו ארצה, הוא כותב בהקדמת ספרו, חסד לאברהם, כותב שם באורך, שבדרך הספינה טבעה, נשברה הספינה וטבעה, ונזדמן לו איזה דף מהספינה, זאת אומרת איזה קורה, הוא החזיק בה, ובאו ימיים והצילו אותו והעלו אותו אל הספינה וחזר. לזכר לזה עשה חותימתו בצורת אונייה. עם תורן הצעיר אברהם אזולאי יצאו וכתב עשה זכר לזה. ואחרי זה חושב נחלו בא לירושלים וגם פה לא יכל לשבת. לא הייתה לו מנוחה. לא הייתה לו מנוחה ואז היה צריך לנדוד, ירד לחברון. בחברון הייתה שם מגפת חולרה, לא עלינו. ברחו משם, הלכו לעזה. בעזה היה יישוב יהודי. עד היום יש שם בית הכנסת יהודים. יש שם בית עלמין יהודים, רבי ישראל נג'אר, קבור שם. ועוד רבים וטובים מגדולי ישראל של 500 שנים האחרונות היו גרים שם. הייתה שם קהילה יהודית גדולה וענפה מאוד. אז הוא היה גר שם איזה שנתיים, עד שחזר אחר כך להברון חזרה ונפטר ונתמן שם. אז אני רוצה לומר לכם, לא פשוט, לגור בארץ ישראל, זה לא דבר של מה בכך, לא כל אחד זוכה לזה. כמה אנחנו מבקשים, והוליכנו מהרה קומיות לארצנו, וגם היום, וכי אנחנו הישיבה פה בארץ היא במנוחה, כמעט אין יום שאתה לא שומע איזה מאורעות, איזה מקרים, איזה דברים, השם שומר ישראל. אם השם לא ישמור העיר, שב שקד שומר. אז צריך תפילה. בכל אופן, אנחנו רואים מכאן ומתבונן בכל הכיוונים שאדם מתחיל איזה משהו, צריך הרבה עבודה, צריך הרבה תפילה והרבה סייעתא דשמיא. לתת צדקה ועוד. הנחת אבן הפינה, בפרט בית הכנסת, היו נוהגים לעשות. רבי יצחק אלפיה, הוא תיקן את זה. היו קוראים מקרא, פסוקים של תורה, תראה בספרו, קונטרסי הילדים, מביא שם. פסוקים של תורה, פסוקים של נביא, פסוקים של תהילים, רצית השם ארצך, אשר תשבות יעקב, וכן על זה הדרך, אחרי זה דברי הגמרא, ועוד ועוד ועוד, והיו עושים בארבע פינות המקום של בית הכנסת, מקיפים אותו, ואחרי זה מניח אבן, וזה אבן פינתה, ואומר בפה, ולמה? יזור מפורש. אנחנו קוראים את זה במי שעושה תיקון חנוכת הבית, אז רואה את הזוהר הזה. זוהר בפרשת טהרות, זה אחרי תזריע. שם הזוהר אומר, והיה כתבוא אל הארץ, ונתתי נגע צרעת בבית ארץ אחוזתכם. והגמרא ידועה, שהגמרא שואלת, מה איזה בשורה יש כאן שבאו לארץ ישראל, אז יש נגע צרעת בבית? אז הגמרא אומרת, פני שהכנענים שהיו כאן, אז שמעו שישראל רוצים לבוא לכאן, חפרו באדמה ותמנו בתוך הקירות, בתוך האבנים, תמנו את כל הכסף והזהב שלהם, ואמרו, היהודים לא יוכלו למצוא את זה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? תתיל נגע צרעת, ואז בא לו אשר לו בית, בא הכהן, אחרי זה נטץ את האבנים, ואז זה מגלה את המטמון. זה דברי הגמרא. הזוהר אומר לא כך, לא מטעם זה, שטעם נוסף. אומר רבי שמעון בר יוחאי, מפני שגוי שבונה בית, הוא בונה את הבית לשם עבודה זרה. ואז שורה עבודה זרה, שורה טומאה באותו בית במינה. אבל יהודי שבונה בית, הוא בונה בית, הוא אומר זה לשם עבודת השם יתברך.
שאני אוכל לגור פה, לישון פה, לחנך את הילדים פה, ואגדל אותם אחר כך לתורה, ונעבוד את השם. אז זה עניין אחר. אומר רבי שמעון בר יוחאי, לכן, כשאדם בא לאיזה בית, צריך לומר בתחילת בואו לבית, אני באתי לבית הזה ואני בונה את הבית הזה, אני, אפילו שזה בנוי, הוא קנה יד שנייה נגיד, אני בא ואני מתגורר פה ואני משפץ פה ואני מסתדר פה בשביל עבודת השם יתברך. ואז שורה שכינה בתוך הבית. אז הנה רואים כמה מעלה של כל התחלה, ההתחלות קשות, כן, כל ההתחלות קשות. אותו דבר בראש השנה, יש לנו יומיים. לפי הפשט, הגמרא אומרת, בגלל מהרה יבנה בית המקדש, ואז שלא יתבלבלו. האם עושים יום אחד או יומיים, היום או מחר, אז עשו מראש יומיים. אבל הזוהר אומר, יום ראשון זה דינה קשייה. יום הראשון הוא דין קשה. ואנחנו נדונים גם בשני, כדי שיהיה ביום השני דינה רפייה, דין יותר רך, יותר נוח. לכן גם פעמים יוצא, ראש השנה, יום ראשון, יוצא בשבת. ובשבת לא תוקעים. והגמרא אומרת, כל שנה שאין מראין לה בתחילתה, מראין לה בסופה. זאת אומרת, זה לא סימן טוב. אז לכן עשו לנו רבותינו, יש לנו תקנה. אם לא תקענו ביום הראשון, יש לנו את היום השני. ועוד ראינו בגמרא בראש השנה בפירוש, שהתקיעות בראש השנה הן חשובות יותר מהתפילה. למה? גמרא מביאה שמה מעשה, שאם יש לו שתי אפשרויות, ללכת לכפר אחד לידו, ושם הוא ישמע תקיעות, אבל הוא לא יספיק תפילה. ואם ילך לכפר השני שאין שם תקיעות, שמה יוכל להתפלל. הגמרא אומרת, יוותר עד איפה שהולכים להתפלל וילך לאיפה שיש תקיעות. וככה נפסקה הלכה. והחכמי המוסר כתבו, מה שאומר, קהל עדתנו עליך יסמוכו, ועל ידיך תהיה סליחתנו, זה התוקע. כמה הלכות יש התוקע, מי יהיה התוקע, מה יהיה התוקע. למה? התחלה. התחלה, אני צריך עבודה קשה בשביל ההתחלה. יש מעשה, אספר לכם מעשה קטן, רבי יצחק אלפיה כותב. אומר שהיה יהודי אחד, בירושלים היה מעשה, לפני בערך 80-90 שנה. היה בירושלים, אחד בנה בית. בנה בית והביא אדריכל יפה ואבנים יפות, אז היו אוהבים לעשות כל מיני קישוטים, כל מיני פרחים וכל מיני עמודים ועדנים וכו' וכו' וכו'. ובנה את הבית, והבית היה יפה מאוד. טוב, אני שבנה את הבית, שלים אותו. שלים אותו והתכונן, עוד מעט את הבית יהיה גמור, יעשו פיניש, והוא יבוא להתגורר שם. והנה, אחת הלילות, אחרי שסעידו וצרו את הבית, אבל עדיין לא נגמר לגמרי, הוא רואה חלום בלילה. חלם בלילה, מה הוא רואה? שיש קהל גדול, אנשים, מלא אנשים ברחוב. הולך לשאול מה קורה שם. אמרו לו, שיש שם לו עליכם הספד. מה הספד? של מה? לוויה. מה, מי נפטר? אמרו לו, לא פחות אלא יותר, חוץ מכם, אשתו, היא מתה. ומספידים אותה, אומר איך הוא. ומתי היא מתה? הוא היום דיבר איתה. היום היא בשלה אוכל, אכלתי. מה מתה? ואז עמד שמה והיה מבוהל כולו ואיזה הספד. והתעורר בבהלה. קם בבוקר, רץ מהר, היה בעיר העתיקה של ירושלים. הלך לרבי יצחק אלפיה. שאל אותו, אמר לו הרב, כך וכך המעשה. ראה לוויה. של אשתו לא עליכם. כבודו שומע מה היה שם. ראה לוויה במינה. אמר לו, אל תפחד, אשתך חיה? אמר, כן, קמתי בבוקר, בדקתי אותה טוב, שהיא נושמת, והיא דיברה איתי, ואז אני לא אמרתי לה כלום, אבל אני מפחד, מה זה?
אמר לו, אל תפחד. תגיד לי, אתה בנית הבית? הוא אומר, כן, אני מתכונן לעשות חנוכת הבית. אמר לו, ועשית מקום ארבע אמה על אמה זכר לחורבן? אמר, לא, לא, שכחתי. רציתי לעשות, אבל שכחתי. צבעו את הבית ולא עשיתי. אמר לו, לך כעת תגרד את הצבע ותעשה אמה על אמה והכל יהיה בסדר. אמר, טוב, אני אעשה, אבל הרב יפתור לי את החלום. מה זה שהאישה מתה? מה זה קשור הצבע לאישה? היא לא אמרה לי כלום, היא לא אמרה לי תצבע או לא תצבע. אמר לו, תשמע, כתוב בגמרא, תראה, החכם מבין. כתוב בפסוק, הרי בא החלום ברוב עניין. החלום אף פעם לא בא באופן ישיר. זה בא בדרך רמז. בא בדרך רמז. הלא הגמרא אומרת, הרואה ספד בחלום, מן השמיים רחמו עליו, ופדאוהו. זה גמרא מסורת ראש ברכות, שם פרק הרואה. אז אם כן, בנון דלת, שם הגמרא מביאה כמה וכמה עניינים. אז אמר לו, מה הקשר? אמר לו, אני אגיד לך מה הקשר. כתוב, כל אדם שמתה אשתו בחייו, לא עליכם, שלא יבוא ולא יהיה, כאילו נחרב את המקדש בחייו. עכשיו הוא היה צריך לעשות אמה על אמה בבית, זכר לחורבן בית המקדש. ברגע שהוא לא עשה זכר לחורבן בית המקדש, אז כאילו נחרב את המקדש. אז נחרב את המקדש, רמזו לו שכאילו אשתו מתה, וזה לא אשתו, זה בית המקדש. אז שקטה רוחו. והרב מביא את זה שם בספרו, מזכיר את האדם, כמה חשוב שאדם יעשה זכר לחורבן. כי זה גם טוב לבית, כשזה שיתקיים. אז רואים שכל התחלה שאדם בא להתחיל, זה קשה. עכשיו נבוא לעשרה בטבת. אנחנו יודעים שיש לנו חמש תעניות, שהן... יש לנו במשך השנה צום גדליה, זה בתחילה בתשרי, אחר יש לנו בטבת עשרה בטבת, יש לנו תענית אסתר, שזה תקנת חכמים, ויש לנו אחר כך 17 בתמוז ותשעה באב, שזה חורבן בית אלוקנו. מה ששייך לחורבן, אלה השלושה, עשרה בטבת, יום שבו שמח מלך בבל על ירושלים, ויש לנו את עשרה בתמוז שהובקעה העיר, היו עוד דברים, ביום תשעה באב נשרף בו בית אלוהינו, בעוונות הרבים. אז עכשיו, אבל ההתחלה מתי הייתה? עשרה בטבת. שניתנה רשות בשמיים, ניתנה רשות בשמיים, שנבוכדנצר יבוא על ירושלים, ויתין עליה מצור. אמנם שלוש שנים לא היה יוצא ולא היה בא, והם התקיימו שם. והיה להם חיים. יותר מזה, תפתחו את המדרשים ותראו. היה להם שם אחד גיבור, חיל, שעומד על החומה, היו זורקים עליו אבנים, סלעים כאלה. והיה זורק את זה עליהם וגורג בהם. מאוד, הגמרא עומדת על הפסוק, בחשיד ובחלפות יהלמון, היו למביאים, הביאו שם 300 גמלים, מלאים קרדומים וגרזנים, ושמו על הדלת של בית המקדש, הקרדום היה נשבר, והדלת לא היה קורה לה כלום. עד שרצה כבר לחזור. עד שנשאר קרדום אחרון, שם אותו, איך ששם אותו על המנעול, נפרצה הדלת. למה? חיכה להם הקדוש ברוך הוא עד הקרדום האחרון. אולי ישובו בתשובה. אז זה היה גזירת מלך. והגמרא לא מספרת בגיטין שנבוכדנצר זרק חיצים וראה שזה הכל הולך לכיוון ירושלים. ואחרי זה יצאה בת קול ואמרה לו, קמחה כמחה. תהינה כמה, אתה חושב שאתה טחנת את זה, זה כבר היה טחון לפני כן,
כלומר, אם לא שבשמיים נגזר מה שנגזר, הוא לא היה יכול להיכנס. כמו שכתוב בפסוק. לא האמינו כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. מי נכנס לשם? בגלל שקרה מה שקרה. אז זה הביא את כל זה, גרם את כל הגזרה הנוראה הזאת. אז עכשיו איך נתנו בשמיים שבכלל יעיז נבוכדנצר הרשע לבוא עם נבוזרדן רב טבחים ולשים מצור על ירושלים? למה? ירושלים התחתונה היא כמו ירושלים העליונה. רואים גמרא מפורשת במסכת יבמות. מה אמר דוד המלך? אתהלך לפני אדוני בארצות החיים. והגמרא שואלת, אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא, וכי יש אדם ההולך בשתי ארצות? מה זה בארצות החיים? תחליט, או אתה פה, או אתה במקום אחר. אומר, לא, בבקשה. שלא יצא מירושלים, אני אהיה בירושלים, שכל מי שנמצא פה, אז הוא נמצא למעלה. נמצא בארץ ישראל התחתונה, אז הוא בארץ ישראל העליונה. נמצא בירושלים התחתונה, הוא בירושלים העליונה. אז זה בארצות החיים. אז ירושלים זה לא סתם עיר כמו שחושבים. עיר שיש לה חומה, והיום יש גשר המטרים, וכל מיני אפליקציות, ואני יודע מה, ציורים וצבעונים וכו'. מה, זה לא זה. ירושלים זה עיר הקודש הבנויה כעיר שחובר עלה יחדיו. מה זה חובר עלה יחדיו? רבנו בחיי מפרש איזה ביאור מבהיל. הוא אומר, איך יכול להיות? ירושלים זה לשון רבים. ירושלים, כמו אתה אומר, עין עיניים, אוזן אוזניים, יד ידיים, רגל רגליים. מה זה ירושלים? הוא אומר, אם תסתכל בנביא, בכל המקומות שכתוב ירושלים, כתוב חסר יוד, חוץ מחמש מקומות. מה זה חסר יוד? כי עכשיו הקדוש ברוך הוא לא נכנס לירושלים. שכתוב, ולא אבוא בעיר, נשבע הקדוש ברוך הוא, זה גמרא מסכת חגיגה, שלא ייכנס לירושלים העליונה, עד שיכנסו ישראל לירושלים התחתונה. אז זה, עכשיו אנחנו ניכנס פה, אז הוא ייכנס שם במעלה. לכן אומר, עכשיו הבנת, ירושלים, אומר בן אובחי עליו השלום, היא לשון רבים. הגמרא שואלת, מאיפה יצא השם ירושלים? הגמרא אומרת שאמר הקדוש ברוך הוא, מה יקרא לה? היא היה שמה שלם, ומלכי צדק מלך שלם. זה היה שם בן נוח המלך של ירושלים. השמה שלם. אברהם אבינו אמר, אשר יאמר היום בהר אדוני יראה. יראה ירו. אז זה ירו. אני אעשה, אני אקרא לה ירו, היה שמה שלם. אני אקרא לה שלם, אברהם אבינו קרא לה ירו. אני אעשה שניהם יחד, ירושלים. אז ירושלם כתוב. שלם היה שמה. אבל היום זה משמו של הקדוש ברוך הוא, כך כותב רבנו בחיי, שכשהוא ייכנס לעתיד לבוא, יהיה ירושלים. לכן תראה, שכל הגויים ממח שמם, שמזכירים ירושלים, לא מזכירים ירושלים, אין. אפילו בערבית, אורשלים אל קודס קוראים לה. אורשלים. באנגלית, ג'רוזלם. לא אומרים ג'רוזלים. אף אחד לא יבין מה אתה אומר. רק אנחנו בלשון הקודש, אנחנו קוראים אותה ירושלים על שם העתיד. לעתיד, הקדוש ברוך הוא, ולכבוד אהיה בתוכה. הוא יהיה, השתבח שמו הקדוש ברוך הוא, איך כתוב שם, ואני אהיה לה חומת אש סביב. לעתיד לבוא, לא כמו ירושלים שעכשיו, באים אליה כל מיני וכל מיני זה. בית המחוקקים יש שם, בית המחוקקים. לעתיד לבוא, זה רק מי שיש לו רשות תכנס אליה. כי הקדוש ברוך הוא מקיף אותה מסביב.
כמה חומות, כמה אש, כמה אורות, כמה ויסתיך, הנה אנוכי מרבית בפוך אבנייך, ויסתיך בספירים, ושמתי כתחות שמשותייך ושעריך לאבני האקדח, וכל גבולך לאבני חפץ. תהיה ירושלים, תהיה העיר, מסוס תבל, זה לא פשוט, ונערו אליו כל הגויים. אבל עכשיו בעוונות הרבים, הקדוש ברוך הוא לא נכנס אליה עדיין, כי עדיין אנחנו לא שמה. כי לעתיד לבוא, מה הגמרא אומרת? על הפסוק, לאחוז בכנפות הארץ, וינערו רשעים ממנה. אומרת הגמרא, כי האדם האוחז תליתו, ומנער אותה מהעפר. כך עתיד הקדוש ברוך הוא לאחוז בארץ ישראל, וינער אותה מכל המקומות של הטומאה שיש בארץ ישראל. הכל קישטה החוצה לברמודה. זה נקה את ארץ ישראל. לאחוז בכנפות הארץ, נערו רשעים בנה, ואז תהיה ירושלים קדושה, הריכן עיקר אלך עיר הצדק, עירייה נאמנה, ציון במשפט ייפדה ושווה בצדקה. אז זו ירושלים האמיתית שאנחנו מחכים לה כל יום. אז נעזור לענייננו. כל התחלות קשות, גם אברהם אבינו, עד שנולד לו יצחק, שואל רבי נתן אפשיץ, למה אנחנו כל בוקר, דבר ראשון מה עושים בבוקר, מתחילים תפילת שחרית, אלוקנו קורא בחוד, פרשת העקדה. יש אפילו הרב מעם לאועז, עליו השלום, לא מעם, סליחה, הרב ולעזר פאפו, כותב בספרו, הוא בא לפלא יועץ, הוא כתב בספרו חסד לאלפים, לא להזכיר שם השם לבטלה. הוא אומר כגון מה? הוא אומר, אחד שואל את חברו, האם אמרת אלוקנו, אלוקנו ואלוקי אבותינו, זוכן בזכרון טוב מלפניך. אז הוא אומר לו ברמז, אלוקנו, אז אתה אגיד בהה, אלוהינו. כי זה מזכיר של שמיים לבטלה. אלא אומר לו, יגיד לו, אמרת אלוקנו או עוד לא? אז הוא אומר לו, אמרתי אלוקנו. אז מתחילים פרשת העקדה. ויצא נפשיץ. מה העניין? איזה רעש העקדה. אנחנו קוראים לזה, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו. מאכלת, למה שמה מאכלת? שעד עכשיו ישראל אוכלים את הפירות של עקדת יצחק. מה העניין? אז הוא מפרה, הרי כמה עקדות היה מאז? לא אמרה חנה ושבעת בניה, לבן הקטן, לך לאברהם ותגיד לו, אתה עקדת מזבח אחד, אני עקדתי שבע מזבחות. אז הוא מפרש, הוא אומר שהוא לא ידע מה זה, עד שיום אחד היה לו מעשה שהיה, מה מעשה שהיה? הוא, כשהתבגר, אז היה קשה לו לשבת על הכיסא הרגיל שהיה לו. אז היה אמר לו הרופא שצריך כיסא עם משענת ועם ידיות כדי שישב בנחת ומרווח. אז הלך לו אצל הנגר. יש שם נגר בעיר פראג. אמר לו, בבקשה, אדוני הנגר, תעשה לי כיסא לפי מידה. תראה, אני אגיד לך איזה, מה נוח לי, הגובה. ישב על איזה כיסא, אמר זה לא, זה יותר גבוה, זה יותר נמוך, תעשה לי בגובה הזה, ואני רוצה שיהיה ידיות ויהיה זה, שנוכל לנוח, כי אני זקן, והעצמות שלי כואבות, שיהיה לי בסדר. אמר לו בסדר. עכשיו לקח מידות, רשם, אמר לו תבוא עוד שבועיים, הכיסא מוכן. אמר לו עוד שבועיים, אני אלך, אבוא, ביטול תורה, הסתכל, תלו שם על הקיר, איזה כיסא. אמר לו, בוא הנה, הנה הכיסא הזה בדיוק מה שאני מחפש. תן לי אותו. כמה שתפסוק עליו אני אתן לך. אמר לו, לא, הכיסא הזה בשום מחיר בעולם לא אשל, לא ימכור אותו. אפילו אתה הרב, אני אוהב אותך, מחמד נבי ואור עיניי, לא אתן לך את הכיסא.
אמרנו, למה? אז רצה לדעת, אמר, בכל דבר יש חוכמה. הזוהר אומר, אפילו טיפש עושה איזה מנהג, תחקור מה הסיבה שלו, ממנו אתה יכול ללמוד איזה חוכמה. כך אומר הזוהר. אומר, ומשל, העולם אומרים, שגם בכיס של העני, שאין לו פרוטה, אפשר למצוא שמה מרגלית. הכוונה, לא מרגלית בפועל, כוונה איזה רעיון מיוחד. כל אחד יכול ללמוד. אז שאל אותו, מה העניין? אמר לו, בוא אני אגיד לך. הוא היה יתום, הנגר הזה, ושלחו אותו הולכת לעבוד, להיות שוליה, לנגרה, לעבוד אצל נגר. ואז הוא לימד אותי איך להרכיב כיסאות, איך לבנות שולחנות, אמר, נתחיל עם כיסא. אז הסביר לו לקחת מדף, לקחת ידיות, לקחת קורות ולחתוך אותם, ואיך לחבר אותם, ואיך זה. אומר, ולימד אותי עד שאמרתי לו, אני כעת למדתי, אני רוצה להרכיב כיסא. אומר, הרכבתי את הכיסא הזה, לקח לי 6 חודשים עד שהרכבתי אותו. כמה פעמים הייתי צריך לחתוך, והייתי צריך לפרק, ולשים אותו איפה שהוא מתחבר אחד בתוך השני, ולהכניס אותו כמו להבדיל במשכן, אדנים, והכל שיהיה מתוקן ומדויק על המילימטר, ולהתפוק לו את המסמרים ולסדר לו את החתיכות, הנה הרגליים, הנה הידיות, הנה הכל. אומר, לקח לי 6 חודשים, הוצאתי כמעט את נשמתי, השקעתי את כל נפשי ומרצי בכיסא הזה. ועשיתי אותו כיסא משובח והכי יפה וטוב, עם גילופים ועם כל מיני קישוטים. וזה הכיסא, אני תמיד שם אותו מולי, ואני מסתכל איך עבדתי ואיך טרחתי עליו, ולכן אני לא אמכור אותו בשום אופן שבעולם. כותב רבי יונתן אפשיץ, זה באהבת יונתן, הוא כותב. אומר דע, שממנו למדתי מה הסוד של אברהם אבינו. אומר תאר לך, אברהם אבינו, הגדל, איפה היה? שנולד 3 שנים, איפה היה? במערה, לא ראה את השמש. 3 שנים. אמא שלו הייתה מניקה אותו, מגדלת אותו. נמרוד רוצה להרוג אותו. אחרי 3 שנים עבד את השמש, חשב שהוא האלוהים, ראה ששקעה, אחר כך היה ריח, ואחר כך היה ריח שקעה, אחר כך צעק לקדוש ברוך הוא, והקדוש הוא נגלה אליו, והתחיל לדבר איתו. אך הוא הלך לספר לאמא שלו, אמר לה, אמא, תדעי, יש אלוהים בשמיים, וידעתה היום והשבותה אל לבביך. מה זה וידעתה היום? וידעתה מהשמש, הוא היום. איך יודעים יום? אם רואים שמש זורחת, יודעים, נהיה בוקר. ואתה היום השבותה אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים, בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת אין עוד. מהשמש אני למדתי שיש אלוהים שהיא השמש שלו, לכן נקראת שמש. טוב? אז אחרי זה גדל, ונמרוד רוצה להרוג אותו, והוא הלך ויחס בכיסא של נמרוד, כמו שמובא בילקוט, ילקוט בראשית, וזה הבזע אותו, ואז נמרוד גזר עליו שישלח לכבשן האש. 30 יום כל אנשי אור כסדים, כולם היו צריכים להביא מסע של עצים במשקל שלהם, כל אחד, והבעירו את הכבשן, ואי אפשר היה להתקרב מהחום, והיה צריך לשים איזה כפה קלה, איזה מתקן עם קפיצים פרימיטיבי של אז, אבל עובד. ושמו את אברהם בפנים, וקלעו אותו מרחק 3 קילומטר, 3 מיל, עד הכבשן, ולא נשרף. ובאה, יצאה אש, את אלה שזרקו אותו שרפה, ואברהם אבינו מטייל בפנים, וירד גבריאל, אמר לקדוש ברוך הוא, אני ארד ואצנן את הכבשן. אמר לו, לא, אני יחיד בעולמי, והוא יחיד בעולמו, נאה ליחיד להציל את היחיד. שילם לו אחר כך הקדוש ברוך הוא, בחנניה,
מישאל ועזריה, שהושלחו לכבשן האש, בגואתו נוראי הכיתה, בא המלאך גבריאל וצינן להם את האש. אבל אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא שמר אותו. ואחרי זה ניסיון, 10 ניסיונות התנסה אברהם אבינו, עד שהגיע לניסיון העשירי. איזה קושי, תארו לכם אדם כבר הגיע לגיל 100, נולד לו בן, איזה שמחה. והוא היה מלך של כל העולם, כל השרים, המלכים היו משתחווים לו. ואברהם אבינו אומר לו, הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך, אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה. הוא לא אומר לו איפה אפילו, אני אראה לך. והוא הולך 3 ימים ברגל. מי עושה דבר כזה? זקן בן 100, היה כבר 137, ויצחק בן 37. והוא יודע שהוא הולך להקריב אותו קורבן, מוכן. עכשיו זה כל עמלו, אומר רבי נתן אמשיץ, זה כל עמלו של אברהם אבינו, כל החיים שלו השקיע ביצחק. עכשיו הוא צריך לקחת את יצחק, לעקוד אותו, ולשרוף אותו. ויצחק אומר לו, קח מאפרי, תאמר זה ליצחק, לשרה ריח. ואברהם אבינו מקבל הכל באהבה. רק מה, כתוב במדרש, שכשבא אברהם אבינו עקד את יצחק, והיו פנים מול פנים, הסתכל על הפנים של יצחק, זרגו העיניו דמעות, וגם יצחק יצאו מעיניים דמעות, והתערבו הדמעות של אברהם בדמעות של יצחק. באותה שעה כל המלאכים למעלה צעקו, ויהמו כל מלאכי מרכבה, שרה ואופן צעקים בנדבה, הווה כופר, הווה, אנא יהי עולם בני ירח. ואז אחרי זה קרה מה שקרה, אז מה קרה? אברהם אבינו מסר נפש, ובסוף, בסוף ימיו, בגיל 137, הוא בא לעקוד את הבן שלו. אתה תזכיר את זה בבוקר, ועוד יותר, יש לנו מסכת תמיד, כמו שם אומרת, המשנה אומרת, שהיו הכהן הגדול שהיה מתחיל את העבודה בבית המקדש בבוקר, צריך להקים בבוקר. איך הוא יודע עם בוקר? הוא שואל את הכהנים, הכהן שעולה על הגג של המקדש. אומר לו, העיר פני המזרח עד שבחברון, בנו של עולם, איפה חברון? דרך בואי הנה ירושלים עכשיו. זה לא בצד מזרח, זה בדרום. מה העיר בן המזרח? יגיד בהר הזיתים, יגיד ביריחו. העיר פני המזרח עד שבחברון, אומרת הגמרא, בשביל להזכיר זכותו של אברהם, אבינו שהוא קבור בחברון. האבות הקדושים, אברהם יצחק יעקב, זכותם תגן עלינו. אז פה רואים איזה דבר זה, איזה עניין. שכל ההתחלות קשות, אבל צריך להשקיע מרווחים. זה 10 בטבת. מה 10 בטבת ללמד אותנו? שזה יום הראשון שבו שמח מלך בבל על ירושלים, והקדוש ברוך הוא רחם עלינו, והנה אנחנו זכינו הדור הזה שבאנו לארץ ישראל, ואנחנו יושבים בה ולומדים בה תורה, והיא נבנית ומתפתחת חרף כל האומות. אתה רואה שכולם משתחווים כעת. ובעזרת השם ילך ונגבר, העיקר להוסיף עוד כוח בלימוד התורה, הרבה, אנחנו צריכים הרבה ישועה רבותיי, עומדים לעשות סגר עוד מעט, עם כל המצב של המגפה הזאת, דבר לא שערו מאבותיכם, אף אחד לא יודע מה זה, ואין איש יודע עד מה, הכל תלוי באוויר. זה מה שהגמרא אומרת, אין בן דוד בא עד שהתייאשו מן הגאולה. זאת אומרת, התייאשו, נגעד את עצמנו. הנה הכל. אפילו מה שעכשיו עושים חיסונים, זה
לא. מקווים שזה יעזור. השם יאחל. אבל מי שלומד תורה, מי שעוסק בתורה, שמח ומאושר, ואין לו שום תרדות, ולא חבלי משיח, ולא שום... שאלו תלמידיו את רבי אליעזר הגדול, מה יעשה אדם וינצל מחבלי משיח? אמר להם, יעסוק בתורה ובגמילות חסדים. אנחנו נמשיך עם זה בעזרת השם ונצליח, ויהיה השם עמכם תמיד. יש בחוץ את הספרים במחיר הקרן, ספרים שיצאו לאור גם לאחרונה, ותזכו לחיים טובים, השם יגזור עליכם גזרות טובות, תאריכו ימיכם בטוב ושנותיכם בנעימים, אתם שלום וביתיכם שלום, וכל אשר לכם שלום. רבי חנניה, בן הקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, וכך יבא להם תורה מצוות שנאמר, מה יחפץ מען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. ואהו הסלאלה